טבלה מאוד מעניינת שמבוססת על מה שחז"ל אומרים. מסכת סנהדרין פרק חלק צדיק ח', הרבה סימנים לפני ביאת המשיח מובאים שם, דברים שלצערנו מתקיימים והתקיימו. אפילו היוקר יאמיר, דברים יהיו יקרים, גם זה מופיע שם, אחד הסימנים. בכל זאת, מה שמעניין זה שחיפשנו להישען על השם, כן? זה מה שיכול לחפש. ספר דברים מעניין, זה מופיע כנגד האלף שלנו, כפי שמרגון בווילנה. אם כן, מה מופיע פה? להישען, על מי צריך ישראל להישען? דרך אגב, את היהוד, ממש יהיה מלא להישען על השם. וכשראינו את הפסוק, ראינו לא יומן, שזה לא רק על השם, אל השם אלוקיך, המעשייך, מארץ מצרים, מבית עבדים. מתאים למה שראינו גם בטבלה הקודמת, על אייר, תשפ"ד, האות של א' של אייר, אנוכי השם אלוקיך, המעשייך, מארץ מצרים. מתאים למה שידוע חז"ל אומרים, בזכות האמונה יצאו ישראל למצרים, בזכות האמונה נזכה לגאולה הזאת. והדברים של רבי אליעזר, פיקד רבי אליעזר יותר 2,000 שנה, למה ישמעאל נקרא ישמעאל? בגלל שיעשה צרות נוראות לישראל וישמע קול נקתנו, לא יאומן. ואותו מצב היה במצרים, ישראל סבלו מאוד במצרים, ושמע השם נקתם, וברוך השם זכו לנסיעת מצרים, כמו כן יהיה לנו. אם כן, פלא פלאים זה שמופיע פה, אם להישען על השם, להישען על השם אלוקיך, זה בדיוק נסיעה על השם שיוציא אותנו ממצרים, וזה שיביא אותנו לתשובה כמובן למשיח, תשובה, כמו שכתוב פה, הארץ אשר השם אלוקיך נותן לכם, כן, רשתם וישבתם בם, אבל בתנאי שמרתם לעשות את כל החוקים ואת המשפטים, מה שאני הולך לסבר אתכם. והחוקים המשפטים, השבת, שמירת השבת, הצניעות והטהרה, כל הדברים, אז נזכה למשיח, נזכה לאליהו. מופיע פה בעצם 3 פעמים, בן ישי גם מופיע פה בשחור, והשנה הזאת, מאוד מעניין, תשפ"ד, שלפי הרבה, ראינו אפילו יותר ממאה שנה כתב בספר, המאיר של הנכס של בני סחר, שגם הגאולה תשמח בתשפ"ד, הרבה רמזים מעניינים. נו, אבל כי נצטרך תשובה, כמו שרמב"ם אומר, אין ישראל נגלים אלא בתשובה. מה שיביא לתשובה זה הצרות, רואים שצרות של ישראל מביאים לתשובה, אפילו עכשיו. הרבה חזרו, ככה ערכים מביאים גם, שהרבה מאוד פנו ורוצים לדעת איך מה לעשות ואיך להתנהג ואיך עושים תשובה. כל פילי פלאים זה מה שכתוב פה. נזכה בארץ במעשיו כזה, נזכה למשיח ואליהו. הופיע פה עוד משיח, זה כנגד כורש בשעתו, שאבו ניצוץ גם נקרא משיח השם, והרב קוק המקובל אומר שגם דונלד טראמפ יש את הניצוץ הזה של הצעת הזה של כורש, בעובדה שרואים שהוא תומך בישראל, תומך בישראל וממש מכיר בסכנה הנורא של ביידן, ונקווה שיבחר באמת. כל זאת, בינתיים אנחנו מצב שאין על מי לסמוך. עוד פסוק, יש פה עוד גם בעצם פסוק שאומר לנו את מצוותיו, תשמור, בכל תשמר, ואותו תעבודו, כלומר, זה התנאים לגאולה, כן? לביאת משיח. אם כן, באופן כללי תלווה מאוד מעניינת, כן? בזה שפעם אחת בתורה מופיע, כלומר, החיבור של להישען על השם אלוקיך מעשייך, מארץ מצרים בית עבדים, כלומר, החיבור הזה, וגם במיקום קרוב למשיח,
תלוי במשיח, זה שיביא אותנו, שנכיר בזה, שאין לי שם אבין של שמיים, נזכה לבין ישי, ושמענו, נקווה שזה כבר תשפ"ד, ואליהו שיבוא, וכל אלו דברים מאוד מעניינים, מאוד משמעותיים וחשובים לימים האלה שאנחנו מצויים בהם.